העדה הדרוזית איבדה הרבה מבניה במלחמה בעזה. כמעט בכל הלוויה שהייתה עד עכשיו הם מבקשים דבר אחד, לשנות את חוק הלאום. חוק הלאום חוקק ב-2018 וקובע כל מיני דברים שכולם ידעו גם לפני 2018. ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, הבירה ירושלים, השפה הרשמית היא עברית, לערבית יש מעמד מיוחד ועוד כל מיני. בקיצור, לא מחדש משהו שלא ידענו. אממה, יש מי שרואה בו חוק מפלה. הוא קובע שהמדינה שייכת רק ליהודים, ולא גם לדרוזים, לצ'רקסים, לערבים הישראלים או לבדואים. ולפי החוק, מותר למדינה לקחת את זה בחשבון בכל מיני שיקולים, כמו הקצאת כספים או למי צריך לפתח יישובים. הדרוזים, שאין להם מדינה דרוזית לחיות בה, לקחו את חוק הלאום קשה במיוחד. אחרי שנים שהם מתגייסים לצה"ל באחוזים גבוהים ונלחמים למען ביטחון המדינה, הם מרגישים שזו יריקה בפרצוף. החוק הזה, שאולי שמעתם עליו בקטנה בשיעור אזרחות, הוא עניין מהותי אצל הדרוזים. אחרי שהחוק עבר הם ערכו הפגנות ענק, והשנה הם אפילו חסמו את הכניסה של השרה גילה גמליאל לטקס יום הזיכרון בעוספיה, כי היא תמכה בחוק הלאום. עכשיו, אחרי שנפלו לוחמים דרוזים בעזה, נראה שמשהו הולך להשתנות. בקואליציה לא רוצים לשנות את חוק הלאום, אבל מקדמים את חוק יסוד העדה הדרוזית, שנועד לעגן את מעמדם של הדרוזים. אם אתם שואלים אותי, זה מעט מדי. אין סיבה שהדרוזים לא יוזכרו בחוק הלאום עצמי. בנוסף, אין שום אזכור לצ'רקסים למשל, שגם מתגייסים לצה"ל באחוזים גבוהים, או לבדואים שהצילו חיים ב7 באוקטובר ונחטפו לעזה. אולי לא יהודים, אבל הם הכי ישראלים שיש. בעבר עלתה הצעה להוסיף לחוק הלאום את המילה שוויון, שלצד זה שהמדינה יהודית תהיה שוויון בין כל מי שחי כאן. המחבלים של חמאס לא מבחינים אם יש הם רוצחים וחוטפים הוא יהודי, צ'רקסי, דרוזי, ערבי, אפילו מקסיקני. למה שאנחנו נעשה הבחנה?